דוקטור גיא בכור, עורכת ארצ'י פלנט, שלום. בוקר טוב, בוקר טוב. הלו, הלו. כן, על מה היום? איזה דיונים יש לכם פה, סוערים. אני יכול להציע, אפרופו הדיון שהיה כאן, ראייה אחרת לחלוטין של הדברים? עוד פעם ראייה אחרת. תן לנו ראייה אותו דבר, אם אפשר. סאבטקסט של כל הדבר הזה. לפעמים, אגב, מה שאני אומר עכשיו מאוד חשוב, כי אומרים אין לנו הסברה, ואנחנו לא מבינים אותנו וכדומה, אז בואו נראה את זה אחרת. יש מקרים שאנחנו כאילו מושפלים בעולם, ויש התמימי, ויש הפגנות נגדנו, ומדברים על זה, וכך הלאה, ואנחנו אומרים, איפה ההסברה? זו בכלל לא שאלה של הסברה. זו שאלה של משחק אסטרטגי. אני אגיד מדוע. מה שהצד השני עושה לנו, זה מהלך מפוקח, אסטרטגי, כלי נשק. ברור. אין פה שום קשר לאמת, או לשקר, לטוב, או לרע. המהלך הזה נועד לגרום לנו, או לרסן את עצמנו, להגביל את עצמנו, כדי שלא נעיז לעשות דברים, ולשלול לנו בסיס תמיכה בארץ או בעולם. איזה מהלך? ברגע ש... להביש את ריחה של ישראל. ואז אנחנו אומרים, אין לנו הסברה. אבל זה מהלך אסטרטגי, ולכן צריך לענות עליו בתפיסה אסטרטגית. כלומר, לא להתרגש. אנחנו ראינו למשל מוחמד אדורה, כל כך הרבה דברים כאלה שנחשו ואנחנו מתרגשים. ואז אנחנו מגיבים בטעות. במחשבה, במשחק אסטרטגי, מגיבים במהלך אסטרטגי. והשקעתי הרבה זמן איך פותרים את הבעיה הזאת. אוקיי. והתשובה היא... היא? חשיפת הצביעות של הצד השני. אנשים לא אוהבים צביעות. ברגע שגורם מסוים נתפס כצבוע, הוא קורס. וקל לנו לפגוע בצביעות שלהם. ואפילו, אתן לכם דוגמה, למשל, היה לפני איזה שנה או שנתיים, שביתת אסירים גדולה, כן? אלפים, ולא ידעו איך להתמודד עם זה. עד שהראינו את אותו מרואן ברגותי, שהוא אוכל טורטית בשירותים, ככה בלי שאף אחד יראה, השביתה נגמרה, החשיפה של הצביעות שלהם, והרי הם צבועים מכף רגל ועד ראש. זה מה שעשיתי, זה פשוט לוקח קצת זמן, כמו במוחמד אדורה, חקרו, ואז גילו, ואז הראו. אבל זה לא הייתה צביעות, זה היה... לא, שקר, שקר. לכן הוא היה צבוע. אז שאלה מצוינת, אז איך פותרים את זה? מכינים תיקי צביעות מראש. עוד לפני שהמהלך מגיע, חושפים את הצביעות שלהם. ואז גורמים להם... תן דוגמה, תן דוגמה. למשל החמאס, ברגע ש... נתנו דוגמה עם התורתית, אבל חמאס. ברגע שהתברר שכמעט כל המפגינים שנהרגו הם אנשי חמאס, ראיתם ברחבי העולם חברי פרלמנט מצטערים וזה, ויש פה... כלומר, מראש אפשר כבר להכין תיקי צביעות על כל אחד. בואו ניקח למשל את ההפגנה שהייתה אתמול בחיפה. חברי הכנסת הסונים, הערבים הסונים בכנסת ישראל. אף מילה! הם לא אמרו במשך 7 שנים על האליל שלהם, בשאר אל-אסד, ששחט לא רק 650 אלף סורים, אלא גירש, תהר ושחט 350 אלף פלסטינאים במחנה הפליטים ירמוק, ובימים אלה ממש הוא מחריב אותו עד היסוד. כלומר, לא ההגנה על הפלסטינים מעניינת אותם, אלא התקפה נגד ישראל. אף מילה. אותו ג'אפר פרח. שעכשיו מדובר עליו, שפותחים בזה את החדשות, כלומר זה עבר שולי ביותר, הופך את זה, ואת מבינה עכשיו... אני לא יודע שולי ביותר, גיא, אלימות קשה כלפי מפגין שלא עשה דבר. מי שמפר את הסדר הציבורי שישלם... לא יודעים שהוא יפר. זה בדיוק כמו בעזה. מי שחודר לגבול ישראל, יירה. זה אנשה? אותו דבר, מי שעושה את הדברים האלה, זה התקשורת שלנו, שהיא היחידה בעולם שמשרתת את הפסיכולוגיה ואת הלוחמה המוסרית הזאת, מוסרית... של האויבים שלנו. זה דבר שהיא מהדהדת את הלוחמה המוסרית הזאת שהם מפעילים כנגדנו. לפתוח את החדשות בדבר הזה, ג'אפר פרח הוא נוצרי. אוקיי. מה אוקיי? הוא נלחם עם האסלאמיסטים שיתלו אותו ראשון. הרי זה הלקח שכל נוצרי מבין היום מסוריה, מעיראק, מלבנון, ממצרים. אז על מה אנחנו מדברים כאן? טוב, זה החשבונות שלו, לא החשבונות שלך. לא, זה נכון, אבל זאת צביעות. בוא שידבר על מה ש... אלה שהוא נלחם עבורם, החמאס, עושים לנוצרים בעזה. ידעתם שכבר לא נשארו נוצרים בעזה? איפה הם? חלק טוהר, חלק נרצח. הסיפור שלו הוא לא מטריד רק ביחסי יהודים ערבים. הבן אדם יצא מהבית כדי להביא את הבן שלו המפגין הביתה, שני בניו המפגינים הביתה, נקלע לתוך ההפגנה וגמר עם ברך שבורה. זה על פי המתווה הכללי זה צריך להטריד אותנו כאזרחים בלי קשר לסכסוך מול חמאס. באמת הלך להביא את הבן שלו? זה כמו אלה שהולכים לשיעור כינור. גם אם הוא לא הלך אבל להביא את הבן שלו, הבן אדם נכנס לניידת, נעצר, הפר את הסדר, נעצר.
את עושה לי עכשיו בדיוק את הלוחמה המוסרית שעושה... אני שואלת שאלה. הנה בדיוק. את לקחת את זה לנושא שהוא, כן, אד הומינם, אדם, שזה גם לגבי ישראל, ואת עושה בדיוק את מה שהתקשורת בישראל עושה. הוא אזרח ישראלי. כלומר, לא מדברת על מוסאווה, שזה ארגון אנטי-ישראלי מובהק שפועל כנגדנו. לא, אני לא מדברת על זה. את לא מדברת על המאבק עצמו. כי האזרח ישראלי הוא דוגמה. אנחנו רואים את זה גם ליוצאי אתיופיה. אנחנו רואים את זה גם כלפי מפגינים אחרים. אנחנו מדברים על אלימות משטרתית. נכון. אז זה לא נושא, אבל את לקחת את זה לנושא. והנה לך דוגמה נהדרת. אברי ביקש דוגמה. הנה את בעצמך הבאת את הדוגמה. איך לקחת את זה לזווית אחרת לחלוטין, שבה אנחנו תמיד יוצאים אשמים. אני אשאל את זה אחרת. אז הנה לך... האם הציבור הישראלי, האם כאדם... אנחנו, אנחנו עושים עכשיו את התרגיל הזה, ממש תרגיל. אני שואלת שאלה. שאת כנציגת התקשורת. אוקיי. האם אדם מסוגל... תן לי לבין שאלה. האם בן אדם מסוגל להיות, להכיל דעה מורכבת? בטח, איזו שאלה. אנחנו דמוקרטיה, זכותו של כל אחד להפגין, אבל לא להתפרע. זכותם של הפלסטינאים להפגין בעזה, אבל לא לפרוץ לגבול שלנו. יש לנו זכות להגנה עצמית. אותו דבר, אותה זכות להגנה עצמית יש לנו גם לגבי הסדר הציבורי בעיר חיפה. שגאה בדו-קיום שלה, ואני בכלל לא תומך בדו-קיום, ולא מאמין שיכול להיות דו-קיום בין מי שרוצה להשמיד. אבל זאת זכותם להפגין. בוא נגיד מילה על אבו מאזן, שאנחנו עכשיו שומעים שבריאותו מעט מתערערת. לא מפסיקים לשקר. לא מפסיקים. זה מזכיר את השקרים לגבי אסד, אבא וכדומה. בהתחלה אמרו לגבי המקרה הזה, שיש לו ניתוח באוזן, ואחר כך הוא הושפז לבדיקות סדרתיות, והוא יצא מהבדיקות, והתברר שהוא לא יצא, ועכשיו יש לו דלקת בבטן, והוא לוקח אנטיביוטיקה. לא מפסיקים לשקר. למה? מפני שהם יודעים שביום שיבוא אחרי אבו מאזן, אחד יתחיל לשחוט את השני. החמאס, הג'יהאד, הפתח, מוחמד דחלן, ג'יבריל רג'וב, אוספים נשק במחנות. למזלם, ישראל שומרת על, על מחנות הפליטים, ואנחנו עוצרים לילה-לילה פעילים בעיקר של חמאס. כלומר, ישראל, ואני לא יודע אם זה האינטרס שלה, נכנסת למשחק של הירושה, ובולמת את חמאס ומרסנת אותו כדי שהפתח דווקא יזכה. אבל זה שיהיה קרב ירושה, זה גורלם. אצל מי יצלצל לטלפון בבית ביום הסתלקותו עד 120? מה, מי היורש, אתה מתכוון? כן. אין, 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 אין פרלמנט, אין מפלגות. אגב, באשמתו של אבו מאזן שפיזר את הפרלמנט כי חמאס זכה, לא באשמתנו. אין מפלגות, אין פורום משותף, אין כלכלה, אין עתיד, אין כלום. אין גם מהלך של סקסשן, של ירושה. איך תיקבע ירושה? עלה והתייצב, גיא, עלה והתייצב. מה, להעניק את הרשות הפלסטינית? שאלה מצוינת. למה אנחנו לא עושים כמו הרוסים ומוצאים גורם שישתלט מבפנים, מקומי, על הרשות הפלסטינית וישחק לפי האינטרסים שלנו? הרי זה מה שארדואן עושה באפרין. לעשות כזה פעם, זה מה ש... כל פעם שעשינו דבר כזה בעבר, נכון, יצא לנו... נכון, הכפרים של מילסון, ונכון, אבל לא עשית את זה בנחישות. מהלך כזה כנגד לוחמה... מוסרית, כמו שראינו עכשיו, יש לעשות בנחישות ולא למצמץ. זה מהלך של שחור או לבן, לא אפור. ואנחנו תמיד שולחים את הדוברים העילגים שלנו ממשרד החוץ וכדומה במהלך של אפור. צריך לשרוף את האולפנים שחור או לבן. על מלחמה מוסרית צריך להגיב במלחמה מוסרית נגדית. אפילו למנוע אותה עוד לפני שהיא מתרחשת. והנה קיבלנו ראייה אחרת לחלוטין של הדיון שהיה כאן לפנינו. דוקטור גיא בחור ג'י פלנט, תודה רבה.